ערב טוב, מהדורת חדשות בירוק נפתחת בידיעה על צו ים חום שחייב את חייו לאנשי השיטור הימי בחיפה. לאחר שבמהלך מבחן ההסמכה למפקד בסיס השיטור הימי החדש, זיהו השוטרים צו ים גדול שנלכד בקרס דייג. השוטרים הבינו שהצו נמצא בסכנת חיים ופעלו מיד. המבחן הופסק, השוטרים זינקו למים והעלו את הצו אל הסירה. הצו שכבר זכה לשם מחלוף, הוא עבר לתחנה בנמל חיפה, ומשם לטיפולם המסור של אנשי רשות הטבע והגנים, ולשיקום במרכז הארצי להצלת צבי ים. ומכאן לחלום הרטוב של רוכבי האופניים בישראל, חלום שהתגשם. ביער בית קשת הנחשב לאחת הפינות הירוקות המרשימות בארץ, הכשירו אנשי קק"ל את דרך הדרכים לרוכבי אופניים, ובא גם סינגל אתגרי במיוחד. ביום שישי הקרוב יתקיים הפנינג אופניים ענק, אבל כדי לעורר בכם את התיאבון, הנה הכתבה שהכין איתי רפפורט. שהכשיר הקק"ל ביער בית קשת הסמוך לצומת גולני מאפשר לראשונה להגיע לנקודות ביער שעד היום אי אפשר היה להגיע אליהן. 13 קילומטרים של סינגל מאתגר ומסעיר הפכו את השביל החדש ללהיט. המחשבה שעמדה מאחורי סינגל יער בית קשת הייתה להביא קהל רוכבים מה שיותר רחב מכל הארץ בשביל לחוות את יער בית קשת בצורה שעד היום לא ניתן היה לחוות אותו. בשנתיים של עבודה מאומצת בשיתוף פעולה של קק"ל עם קהילת רוכבי האופניים בגליל התחתון, נפרצו בנוף הבראשיתי הזה 22 קילומטרים מאותרים בירוק עד ונופים פנורמיים כמו שרק הגליל יכול להציע. ונסיים בידיעה מעניינת על הקשר שבין תיירות לסביבה. לאחרונה התברר לנו, הוקמו כמה כפרי נופש בארץ שהם ירוקים למהדרין. בתוך הצימר מותקנים אמצעי בידוד לחיסכון באנרגיה, על הגגות הותקנו מערכות סולריות לייצור חשמל שיכניסו כ-200 אלף שקל בשנה, מי המקלחת והכיורים משמשים להשקיית הגינה הצמודה, וברחפי הכבר ממוקמות פינות מחזור לפסולת אורגנית ובקבוקי פלסטיק, וכן שירות לתיקון, ניקוי ויחסון אופניים. עד כאן לערב חדשות בירוק, מחר ניקח אתכם אל הגליל ונגלה איך הנוער שלנו פורט שבילים אקולוגיים בנוף המקומי. אז להתראות מחר.